שלום, שמי ליאור, ואני רוצה היום לעשות לכם היכרות עם תוכנה גרפית, דמוי פוטושופ, ממש כמו פוטושופ, כמעט כל מה שיש בתוכנת הפוטושופ הידועה, אתם תמצאו בתוכנה הזו, ומה שמדהים שהיא א' בעברית, זאת אומרת היא בשפות רבות, ואתם יכולים להתקין אותה, להעביר, לעבוד בשפה העברית, ב' היא חינם לחלוטין, וג' היא לא דורשת בכלל התקנה במחשב, כי היא מותקנת ישירות על הדפדפן, וזה מה שמדהים בה. אז בואו ניכנס וקצת נלמד אותה. אז האתר נקרא פוטופי, P-H-O-T-O-P-E-A, כפי שאתם רואים, שזה קופץ לי. כל מה שאתם צריכים לעשות זה פשוט להיכנס לאתר, פוטופי, אונליין פוטו אדיטור, וזה הכל, יש לכם תוכנת פוטושופ, מדהימה, ניתן לה לעלות, כן, זה הכל, כפי שאתם רואים, הכל כאן מופיע לנו באנגלית, אז כל מה שאתם צריכים לעשות בשלב הראשון, אם אתם רוצים, אתם יכולים כמובן להישאר באנגלית, אבל בשלב הראשון, מה שאתם צריכים לעשות זה פשוט ללחוץ כאן על More, Languages, ולבחור Hebrew, וברגע שאתם בוחרים Hebrew, הכל עובר לכם לעברית, ואז אתם למעשה יכולים לעבוד ככה, הרבה יותר נוח, הרבה יותר קל. יש בה באמת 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 הכל, כל מה שאתם רק רוצים, שיש כאן את כל הפונקציות. בואו למשל נבחר תמונה שיש לי במחשב. הנה, מתוך תיקיית תמונות, אוקיי, בואי נבחר את התמונה הזו, תמונה שלי עם הבנות שלי, בטיול בשמורת אלדן בצפון, מומלצת מאוד. אז כמו תוכנת פוטושופ באמת, בואי נעבור קצת על כל האופציות שיש כאן. נתחיל קודם כל דווקא עם השורה העליונה, תחת שמירה בייצור קובץ, יש לנו כאן אפשרות לשמור את זה בכל סוגי התמונות וגם כ-PDF. אם אתם רוצים, יש כאן גם דברים נוספים שאני לא, אפילו אני לא מכיר, אבל יש לכם גם אפשרות לשמור את התמונה הזו כ-PDF ישירות, לא צריך תוכנת המרה, פשוט לשמור את התמונה כ-PDF. יש לכם כאן אפשרות לשחק עם גודל התמונה, צבעים אוטומטיים, התאמות רבות של גוונים ושחור לבן, שכבות, כאן נמצאים כל השכבות שלכם, אז יש לכם כאן אפשרות להוסיף שכבות. תחת מסנן, יש לכם שורה ארוכה מאוד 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 של פילטרים ומסננים, שאתם יכולים לראות בעצמכם ולשחק איתם, טשטוש, עיוות, פיקסול, ממש שורה מאוד מאוד ארוכה. אפשר לקחת את התמונה עצמה ולהפוך אותה לנקודות, ואז לבחור גם את הגודל של הפיקסול שאנחנו מעוניינים. נעשה reset, נמחק את זה. או למשל, נבחר כאן עיוות והמון המון המון שורות של עיוות, נבחר גל, וגם כאן לשחק עם מספר הגלים שאנחנו רוצים, תראו איזה עיוות של גל זה מייצר לי. יש לכם כאן משחק מאוד מאוד ארוך שאתם יכולים לשחק בו בצורה חופשית לחלוטין, איך שאתם רוצים. תחת תצוגה יש לכם כאן אפשרות להוסיף סרגל, הנה כפי שאתם רואים הוספתי כאן סרגל, או להעלים את הסרגל, יש כאלה שרגילים לעבוד איתו, לי הוא מפריע מאוד בעין, אז אני לא נוח לי לעבוד איתו, זה לשיקולכם. תחת חלון יש לכם כאן אפשרות להוסיף חלונות נוספים, כמה שאתם רוצים, למשל חלון צבע, וגם לעבור כאן בין חלונות נוספים, המון המון אפשרויות לשחק עם זה כמה שאתם רוצים. ובואו נעבור קצת לדבר על האופציות כאן. אז הריבוע הזה זו בחירה מלבנית, וברגע שאני לחץ כאן על החץ הקטן, אז יש לי אפשרות גם לבחירה מלבנית או בחירה אליפטית. כולם מכירים את זה שאני יכול לסמן את הבחירה עצמה ואז לחתוך רק את החלק הזה. כנ"ל יש לי כאן בחירה חופשית, אז אם אני לוחץ כאן על החץ הקטן, אז יש לי כאן גם כל מיני אפשרויות, אז בבחירה חופשית אני יכול לסמן רק או
אותנו, הנה, חזרתי רק אותנו, ולגזור רק אותנו ולהדביק את זה במקום אחר, גם משהו ששימושי מאוד. יש כאן בחירה, שהיא בחירה למעשה, ברגע שאני אבחר אותה, אז, ואסמן, אז היא כבר מסמנת לבד, אני יכול לגזור את זה למשל ולהראות לכם, היא מסמנת לבד את החלקים שהיא מזהה, דבר שהוא מאוד שימושי. תחת כלי גזירה יש לכם אופציה לגזור את התמונה, לחתוך אותה, קרופינג מה שנקרא, גם כאן יש כל מיני אופציות נוספות, אבל מספיק שנבחר את כלי גזירה ונוכל כאן לגזור את התמונה בדיוק איך שאנחנו רוצים. גם זה יכול לגזור, ברגע שאני מסמן, אז לסמן כאן confirm את האישור, וגזרתי לגודל הרצוי לי, נחזור למצב המקורי. יש לנו כאן אפשרות של סימון של בתוך התמונה עצמה, צבע מסוים, שם נבחר את החולצה שלי בשחור, וברגע שבחרתי בשחור, אז אני יכול כמובן ללכת כאן לכלי מברשת ולצייר בצבע הזה, או אם נבחר כאן בכלי מברשת את הצבע של החולצה של הבת שלי, ונלך כאן לכלי מברשת, אז זה עכשיו הצבע שנקבל. יש לנו כאן אפשרות לכלי שכפול, ברגע שאני לחץ כאן על כלי שכפול, אנחנו יכולים כאן לבחור את הגודל של הריבוע שאיתו נשכפל, כרגע זה הגודל שיש, אבל אם נגדיל אותו יותר, אז נקבל גודל כזה, ואז אני יכול למשל לשכפל את עצמנו בעזרת מקש האלט, אני מסמן ומשכפל, ויכול להדביק את עצמנו כמה פעמים שאני רוצה. בוודאי מכירים את זה היטב. נחזור למצב המקורי, נמחק את כל הריבועים. יש לכם כאן מחק, אפשרות מחיקה של קטע מסוים בתמונה. אנחנו חוזרים אל הרקע המקורי, אל השכבה המקורית. כלי צבע רבים שאתם יכולים לשחק בהם. אז הנה, אם נבחר כאן למשל, כרגע זה על גוון שחור, אנחנו יכולים כאן לשחק עם כל כך הרבה גוונים וצבעים. אנחנו נראה כאן, אנחנו יכולים לבחור בקלות איזה צבע שאנחנו רוצים ולסמן את הצבע הרצוי שלנו, גם כן כדי לצבוע ולצייר. כלי הרפול, גם כן, גם חידוד וגם הרפול, הכל יש לכם כאן אפשרות לעשות בתוכנה הזו. אז הנה בחרנו כלי הרפול וכרגע זה נמצא על 15 ואני יכול להגדיל את זה ל-200, 12. ברגע שאני אסיים ככה, אז אפשר לראות איך שאני גורם לאירפול בתמונה. נעשה קונטרול Z כדי לחזור למקור. וכנ"ל, אפשר כאן לבחור גם כלי חידוד, וגם כאן לשחק עם הגודל, איזה גודל שאנחנו מעוניינים, וברגע שאני אעבור על זה עם העכבר, אז אני מעשה מחדד את אותו קטע שאני מסמן. אפשרות להבהיר את התמונה, אנחנו נבחר, וגם כאן יש לנו אפשרות לשחק עם הגודל, ואנחנו יכולים להבהיר את אותו חלק שאנחנו מסמנים. יש לנו כאן אפשרות להוסיף טקסט, כשיש לכם כאן המון, בחירה מאוד מאוד גדולה של פונטים שקיימים, וגם לראות איך הם ייראו. אז למשל, נבחר איזשהו פונט, נהנה, יש כאן איזשהו פונט כזה נגיד, ואני יכול נבחר גודל של 60 פיקסל, אתם אפילו יותר מ-60, 100, אני רוצה כאן לרשום, הלו, ליאור, ואני יכול לשחק גם עם הצבע. כלי נוסף שיש לכם כאן זה עט, וגם כן, גם כאן סוגי עטים, עט חופשי או עט רגיל, וגם כאן אתם יכולים לבחור את הצבע ואת הצורה של העט.
מגוון צורות ואת העובי. תחת זכוכית המגדלת אתם כמובן יכולים להגדיל או להקטין את התמונה איך שנוח לכם, להתאים אותה לגודל המקורי או להתאים אותה אל השטח, כלי שוודאי אתם מכירים מתוכנות גרפיות אחרות. דבר נוסף שאתם יכולים לעשות זה כמובן להתאים תמונה נוספת. אז אם למשל ניקח כאן, נעשה כאן פתיחה וניקח תמונה נוספת, הנה תמונה של אשתי והבנות, אז אנחנו יכולים כאן לשחק ולעבור בין התמונות, וגם כאן אנחנו יכולים למשל לגזור אותן, לסמן, נראות שהוא מסמן לי את החלק הזה למשל, לגזור אותו וללכת אל התמונה הזו ואל התמונה שלנו ולהדביק רק את החלק הזה שגזרתי, שסימנתי מתוך התמונה הזו. וככה עוד אין ספור משחקים עם התמונות ככל שאתם רוצים. שימו לב כעת כיצד אני מייצר שכבה נוספת. אני אקח כאן כלי לסימון, נניח נסמן אותנו, את שלושתנו, וברגע שאני אעשה לזה קופי, אז למעשה יצרתי כאן שכבה נוספת, כשאני יכול כעת להציג רק את השכבה, רק לגמרי, או לחילופין להציג את השכבה בלבד בלי התמונה, ואז לשחק עם החלק הזה בלבד, אם אני רוצה להקוט אותו, להעביר אותו, לשכפל אותו. כנ"ל יש לי אפשרות ליצור אין ספור שכבות, פשוט ללחוץ כאן על הוספת שכבה חדשה ולהוסיף שכבות כאוות נפשי. שימו לב איך כאן תחת ערוצים יש לי אפשרות לבטל צבע מסוים ולהפוך את התמונה בקלות לצבעים. אז זו התוכנה, האתר נקרא פוטופי, אני כמובן גם ארשום אותו, את הקישור, אתן קישור בתגובה בתיאור לסרטון. כאמור, גם בעברית, גם חינם, גם לא דורש התקנה, הכל הוא ממשק וובי באתר אינטרנט, שמאפשר לכם לעבוד חינם לחלוטין ובקלות ובהנאה אפילו על התמונות שלכם, לעשות מה שאתם רוצים איתם, פילטרים ושאר עיצובים. אני בטוח שאתם תהנו מהאתר ומהתוכנה. שיהיה לכם בהצלחה. ביי ביי.